רגע, אורי. אז מה קורה חברים? כאן אורי בעוד סרטון חדש. כמו שאתם רואים, אנחנו פה. מצאתי ילד שמוכן לעשות איתי טרייד. אני אף פעם לא אוהב סקאמר. בוא נראה מה עושה סקאמר, ובינתיים הוא לא שומע אותי. שתדעו. דקה אני יורד מדיפן. הלו, שומע? הלו. כן. על מה אתה רוצה טרייד? לא יודע, יש לך 144? כן, יש לי מלא. יאללה. יש לי רק 12. באמת? רק 12? בוא. על כמה נשקם אתה רוצה? לא יודע. מה שווה? אתה רוצה טרייד רגיל או עיוור? רגיל? רגיל כמה זה סבבה. תראה איזה חרב יש לי. תראה לי. חבר'ה, מי שמכיר אומביץ, תראה לי. אני רוצה אומביץ, אבל אתה לוקח על זה כסף? לא, בכלל לא, רק תבוא לבנות ואני עושה לכם אומביץ מטורף. הנה, אני יכול לשדרג רק חמה ראשונה. סבבה, אתה רוצה טרייד? כן. איפה אתה? אני כאן. איפה אתה כאן? שחקתי לך את הבניין סרטון. הנה. אתה רוצה טרייד רגיל או עיוור? מה? טרייד רגיל או עיוור? עיוור? סבבה. אבל עם אדיט, בסדר? סבבה, אני אביא לך אדיט. האמת היא. תעבור משם. לא יודע מה, בוא רגיל. רגיל, אז בוא. צא. צא מפה. לא, רגיל זה פה. בוא, איפה אתה? איפה אתה? בוא לא טרייד עיוור. בוא נראה. רגע, אתה תפיל אותי. בוא נעשה כפול. בוא, אני יכול... מה זה? איפה זה? דקה. הנה. יאללה. אתה יודע, אני סתם יש לי נשקים טובים. אז יאללה, בוא תזרוק לי. מביאים לי, הנשק הכי הרבה שאני יכול לייצר זה 9. סבבה. כמה נשקים אתה רוצה טרייד? אני אביא לך 144 אחד. סבבה, אתה רוצה על זה? 133, בסדר? סבבה, ואני אביא לך גם 133. תשמע, זה לקולנצ'ר, אבל וזה נדיר, אז תביא לי עוד איזה משהו. אבל יש לי אחד ג'קולנצ'ר גם, 144. אין לי בעיה להביא לך, בוא תראה. אז קח את זה, 136, ותביא לי עוד 130. אתה רוצה כאן או לא? יש לי, אני מוכן לוותר על זה. סבבה. יאללה בוא, תקדם. לאט. טוב, עכשיו סגור את העדת. לא. לא, סגור עכשיו את העדת מאחורה. אכלת סקאם. די. בוא נראה. או, אתה אמיתי, סבבה, אז בוא קח. איפה אתה? אתה יודע מה, אני אביא לך?
אומר שאתה לא סקאמר. יש לך פה אדיט? אני רק בדקתי אותך. אז יאללה, בוא עכשיו טרייד יותר גדול. מה? לפני שניה דפקת לי פה סקאם, למה נראה לך? לא, רק בדקתי אותך. אין לך מה לדבר. גם צילום לסרטון, אין לך מה לדבר. בבקשה, תכף, 5 דקות. 5 דקות. מה זה? מה זה? יאללה. אני תכף הולך, בסדר, בוא נעשה את זה מהר. יאללה, על מה אתה רוצה? מה אתה... דקה למורת חיילי. מה אתה מציע לי? כל זה. אז את כל האינבנטוריס. כן, מה אתה מציע לי על כל זה? למה אתה מנסה? לא, אני סתם בודק את זה. לא ניסיתי. לא ניסית, סבבה. סבבה. מה אתה מציע לי על כל זה? רגע, חכה, אני אתרחק. הנה, הלאה. לא יודע מה? תביא לי 544, אני מבין. אבל די. 1, 2, אל תהיה סתם. 1, 2, 3, 4, 5. 4. אני פותח. די! תבין! סתם, בוא וואי, קח, תקשיב, זה לסרטון, בוא נביא לך. בוא נביא לך ממשקים, בוא. איפה אתה? בוא. תבוא שם, אני אעשה לך פה כלום. בוא קח. לא סקאמר. חבר'ה, זה היה הסרטון שלנו להיום. ביי.